שלום, ברוכים הבאים לציריך, שוויץ. אצלכם חם מאוד ביולי, כאן גשום. הגענו לכאן על מנת לבחון את מרצדס S-קלאס החדשה, אחת המכוניות המפוארות ביותר בעולם. הצטרפו לכלכליסט לנסיעת מבחן. המשימה של מרצדס קשה, S-קלאס לא השתנתה הרבה, לפחות לא חיצונית. הפנסים שונים, הגריל יותר מעודר, כי כך אוהבים בסין, שם חיים שליש מהרוכשים. אבל זה לא הקטע, הקטע הוא הפנים. ברוכים הבאים למושב האחורי של מרצדס S-קלאס. מדוע דווקא המושב האחורי? ובכן, רוב מי שירכשו את ה-S-קלאס יושבים מאחור, הם לא אנשים שנוהגים. ואכן, מושב אחורי מאוד מרשים, יש לי כאן הכל, החל בטלוויזיה וחלה בפונקציות מסאז'. למעשה, אני יכול להתרווח כאן, אפילו ללכת לישון. אל תפריעו לי בבקשה. בפועל, קשה לדמיין חוויית נהיגה יותר שלווה, יותר נוסכת ביטחון. ה-S-קלאס מרווחת. בתא הנוסעים שלה מפוזרות מאות נורות לד, אבל זה שטויות. מה שיותר חשוב זו מערכת האווירה. יש מצב רגיעה שעושה מסאז' של אבנים חמות. יש מצב התעמלות שמדריך את הנהג כיצד לאמן את גפיו. אחוז בהגה, הזז כתף ימין בתנועות סיבוביות. יופי, יש לך מיליונים בבנק. עכשיו, סובב את רגל שמאל. מרכב ה-S-קלאס נח לו על ארבע קריות ממולאות באוויר. המתלים מבוקרים אלקטרונית. S-קלאס היא מכונית שמאמצת גישה של התעלמות. אם אנחנו לא מרגישים את שיבושי הכביש, סימן שהם לא קיימים. מנוע? יש. הפעם הוא ממש חסכוני וקטן, רק 4 ליטרים, עם 2 מקדשי טורבו ו-469 כוחות סוס. אבל עזבו את כל זה, הקטע של ה-S-קלאס הוא התחכום, כלומר, הנהיגה האוטונומית. מה זה נהיגה אוטונומית? ובכן, מרצדס S-קלאס מקיימת מגעים שוטפים עם החלל, ליתר דיוק עם לוויין. הלוויין מספר ל-S-קלאס מתי יש לפניה סיבוב, האם יש לפניה צומת. כל אלה הם כמובן אוטונומיים, כבר אמרנו. צריך רק לנעול את S-קלאס במצב בקרת שיות. היא כבר תעת לקראת הפנייה, היא תצא לבד לעקיפה, היא גם תעת בצומת. היא אפילו תעת לצורך עצירה בדוכני אגרה. אבל, כמו כל רכב חדש בימינו, היא לא באמת אוטונומית. היא רוצה, אבל היא לא. היא נותנת אוטונומיה למשך כמה שניות, אבל אז היא מפסיקה. וגם המצב האוטונומי עדיין לא מושלם, היא לא מזהה את כל המדרכות. עם זאת, מרצדס S-קלאס היא עדיין אחת ממכוניות היוקרה הטובות בעולם. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.